בזוהר בבקשה הנכונה מול הנוקבה? נגד, יש גם שוטרת ומפקדת. איך עובדים מול זה בכוונות בזוהר? זה בביתו של אדם נמצאת, שוטרת, מנהלת. כל אחד מפחד מהנוקבה שלו. זה לפי הטבע. זה לפי הטבע ככה, יש להם כוח לשלוט עלינו. מצד השני, שאנחנו תלויים בהם, דווקא בזה שיש להם גילוי חיסרון. ולפי הטבע הדברים, גבר שיש לו מסך, הכוונה היא ברוחניות, אז הוא מחפש את החסרונות כדי לתקן אותם, ולכן הוא תלוי בנוקבה. הנוקבה מגלה את החיסרון על ידי גילוי חיסרון, שולטת בו, בזכר. לכן יש כאן, אמנם שהזכר כאילו יותר חזק, אבל כלפי הנוקבה שלו הוא חלש. אז הרבש ככה, אני לא זוכר בדיוק את הבדיחה שלו, אם הוא לא מפחד משם השם, אז לפחות מאשתו. משהו כזה, אני לא זוכר איך זה מדברים. שיראה זה דבר טוב סוף סוף, לפחות ממשהו.